שלום רב לכם, קו פתוח על הוויכוח הנוגע למרחב הציבורי בישראל. של מי המרחב הציבורי ומי אמור לקבוע אם בכלל כללי מותר ואסור? סיעת ש"ס מבקשת לאסור בחוק תפילה מעורבת בכותל, הכנסת מבקשת לקבוע קוד לבוש, צה"ל החליט לפתוח תפקידי לחימה לנשים ומיד התעוררה הסערה, תהליך הדתה של המרחב הציבורי, ויכוח מגדרי או שילוב של השניים. אתם מוזמנים להצטרף לאורחים שלנו כאן באולפן, מירי שניאורסון, מרצה, מנחה ושליחה בתקשורת, שזה בעברית קלה למי שלא מבין, עיתונאית, אשת תקשורת, חבדניקית, גם את זה צריך לומר, עורכת דין עירית רוזנבלום, מומחית לדיני משפחה, מייצגת את ארגון משפחה חדשה, שלום גם לך. מייסדת. מייסדת, נכון. מיקי גיצין, מנכ"ל עמותת ישראל חופשית, חבר מועצת העיר תל אביב, שלום גם לך. שלום רב. טוב, אני רוצה שננסה להפריד בין הדברים וגם לקשור ביניהם. נתחיל דווקא בחוק של ש"ס ניחה על שולחן הכנסת השבוע, הצעת חוק שמגדירה מה מותר ומה אסור בכותל, וזאת על מנת להתמודד עם נשות הכותל, עם מה שנקרא רחבת ישראל, שזאת הרחבה המעורבת שבה גם קונסרבטיבי וגם רפורמים יכולים לערוך טקסים דתיים בכותל, במקום אחר, לא ברחבה המרכזית. עמדתך? עמדתי שבכלל אני לוקחת את המילה הדתה, שמזכירה לי קצת החפפה או אמרה, או כאילו מישהו מנסה להחפיף את עצמו על מישהו, ואני לא כל כך אוהבת אותה, בדיוק כמו שאני לא אוהבת את המילה חילון, שזה מה שאני חושבת על מה שקרה פה במדינה הזאת. Mm-hmm. כי אם אנחנו מסתכלים למה ליסודות ולעקרונות שבה קבעו את המדינה הזאת בשנת 48, ומה שנעשה במדינה בעצם בעשר שנים, 10-20 שנים האחרונות, ומה שנעשה עכשיו, אז אין ספק שיש פריצה של הסטטוס קוו, רואים את זה בחוק החמץ, רואים את זה בכשרות, רואים את זה בשבת, רואים את זה ביחסים. אין ספק שנעשתה הליכה לצד אחד. Mm-hmm. והשאלה היא בעצם, מה זה המרחב הציבורי? ומי הוא המרחב הציבורי? או האם הרוב קובע, או אם הרוב לא קובע? כאילו יצויר שאנחנו הולכים עוד 10-20 שנה קדימה, לפי מה שמשערים שהולך להיות פה, ואם הרוב יהיה דתי, אז האם הרוב הדתי הוא זה שיהיה הרוב הקובע, או מה שצריך להיות, זה מה שצריך, כאילו, המיעוט כרגע, שהוא האנשים הדתיים, החרדים, כמו שקוראים לזה, האם הם קובעים, או האם הם רק מנסים לאזן את המצב לפי מה שנראה להם, לפי מה שהם רואים את המקום? את מיקי גיצין, כי הוא הנציג, למרות שגם את מתל אביב, נכון? לגמרי, ואני מהמיעוט, לא היא. אוקיי, אז זהו, תכף נברר מי מיעוט ומי הרוב, אבל בתל אביב יש רוב חילוני, זה ברור לגמרי. הכותל נמצא בירושלים, מה אכפת לכם בכלל? אבל זה משנה? ודאי שזה משנה, אני רוצה להתייחס דווקא כן לסוגיית הכותל. מדינת ישראל צריכה להכיר האם היא מדינת העם היהודי, והעם היהודי גדול מן האורתודוקסיה. האם הכותל הוא מקום שיש קדוש ויש לו משמעות כלפי כל העם היהודי, או לצורך העניין היא הופכת אותו לבית כנסת אורתודוקסי. אם מדובר פה במדינת העם האורתודוקסי, צריך להגדיר אותה ככזאת. ואז להפסיק להסיר מעצמנו כל מיני נוצות שלא לנו. אם מדובר במדינה שכל העם היהודי צריך להיות ולהרגיש שייך אליה, יש את יהודות תפוצות, יש יהודים ישראלים שהם לא מרגישים בנוח עם האורתודוקסיה, והכותל, או בכלל המרחב הציבורי, צריך לתת מענה לכולם. וכל עוד אנחנו נלך בעצם בין קיצוניות אחת שמנסה להגדיר את המדינה הזאת באופן חד-חד ערכי על פי תפיסת עולם מאוד מסוימת, שדרך אגב גם בתוכה יש כל מיני קונפליקטים. הרי החברים משס יגדירו את החברים מהבית היהודי כלא יהודים מספיק, הרי אנחנו רואים את זה עכשיו גם בעניינים שקשורים ברבנות. אין אפשרות להגדיר מהי היהדות ומהי אופייה היהודי של מדינת ישראל. אם רוצים לקיים מדינה יהודית, צריכה להיות מדינה יהודית פתוחה לכולם, לכולנו, וגם לי בתור ישראלי חילוני יש את הזכות להגדיר את יהדותה, וגם לנציגת חב"ד שיושבת פה יש את הזכות להגדיר אותה. כן, עורכת הדין רוזנבלום, יצא לך, את עורכת טקסים, טקסי, נכון? כן. טקסי נישואים? בין היתר. יצא לך פעם לעשות טקס, לערוך טקס בכותל? לא. תראה, אני כלל לא מכוונת לדיאלוג עם הדת, עם הדתיות האורתודוקסית. אני לא מתעסקת בשאלה אם אני אוהבת מילים, לא אוהבת מילים. אני לא אוהבת מה שקורה כאן. מה שקורה כאן זה התגבשות של מדינה בתוך מדינה. את רק נקבת בכמה עניינים שבהם יש השתלטות דתית על המרחב. לא יודעת. יש השתלטות על המרחב, ציבורי או לא ציבורי, והיא הרבה יותר גדולה. הבוקר קמנו ושמענו שיש חבר כנסת שחשוד במעשים מגונים בהטרדות מיניות, אבל הוא קודם עמד לדין בפני התת מדינה הזאת, שיש להם פורום, שהם קובעים מה יעשה ומה יהיה גורלו.
בהמשך... את מדברת על פורום תקנה. פורום אז תקנה. אז אם פתח סוגריים, אז אני אשאל אותך מה ההבדל בין זה לבין, נגיד, ארגוני הסיוע לנפגעי ונפגעות תקיפה. לא, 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 סליחה, זה לא... ארגוני הסיוע נותנים סיוע, פורום תקנה נותן את הדין. הוא קובע, הוא מחליט, הוא בית דין דלמטה בפני עצמו, שקובע את הכללים של עצמו. כפוף ליועץ המשפטי לממשלה. ואינני יודעת כמה מקרים, אגב, כפוף ליועץ המשפטי. הוא לא כפוף לשום דבר. כן, כן, לא, הוא... מה פתאום? אם בא לו, אז הוא כפף את עצמו. שום דבר. הם בפני עצמם, מדינה בתוך מדינה, המונה, הבוקר, הם מחליטים, יש בגץ, יש החלטות. לא, הם התקוממו, הם ינהגו אחרת. אז אני חושבת, ושום סטטוס קוו וכל מיני מילים מחובסות כאלה, אנחנו נמצאים עכשיו באמת בשעה קשה של החברה הישראלית. פילוג היה תמיד. יש איסיים ופרושים וצדוקים, תמיד היה פילוג, זה חלק מההנאה, הדיבייט היהודי, הוויכוח, זה יופי. אבל, וצריך להמשיך אותו, וזה בסדר, והיא תהיה בדעתה, ואני אהיה בדעתי, והוא כנראה גם בדעתי, הכל בסדר, אבל זה לא העניין, והוויכוח הוא לגיטימי. אני חשה, מאז ומעולם אגב, שאגב, אני הייתי קצת בצד שלה פעם, ויש לי מה לשכוח. לא התחבדניקית. לא, לא, במסורת, בדת וכן הלאה. ופרקתי עול. עברתי, חציתי את הקווים, וזה בסדר גמור, אני שלמה עם עצמי, לאורך כל מסלול העשייה שלי, והשינוי החברתי שאני מובילה, וזה לא העניין, אני לא עושה, לא משתמשת בכלים דתיים, על מנת לייצר איזו הוויה חילונית אזרחית. יש איזה זלזול שהוא לא מתקבל על הדעת, בחילוניות, בתרבות החופשית, הליברלית, זו תרבות, ויש לה ערך. העניין הוא שאין לי שיג ושיח איתה. כאשר אני מנסה לבצע משהו, שואלים אותי, למה לא התייעצתי עם הרבנים? למה לא? למה הם לא התייעצו איתי? מדוע לא באו לשאול בעצתי? האם השכינה התיישבה על קרקפתם ואני יצאתי, הודרתי משם ואין לי מה לומר? מסתבר שלשוני לא פחות מושחזת, והשכלתי איננה פחותה משלהם, אני מסופקת אם בכלל פחותה. ואין שום סיבה שלא בתוקף היותי אישה, בתוקף היותי אישה חילונית, שלא יתקיים דיאלוג איתי. ולא מתקיים דיאלוג. Or my way, כן. Or my way. זה תמיד הדרך שלהם. אז אין דיאלוג ואנחנו נמתין שיהיה. כן, אז מה שמתברר... לא כל אהבתי מה שאמרה, מה שמך? עירית רוזנדו. עירית, עירית, הגברת המשכילה, ובהחלט אני חושבת שאולי דעותינו חלוקות, אבל נפשותינו ונשמותינו קשורות ומחוברות. ואין אנחנו ואתם לגמרי. ואין בני אדם אנושיים, ואין אנחנו ואתם. והאקט שהיה בכנסת עם הבנות שהגיעו עם החצאיות הקצרות מדי, זה בכלל לא מקום של דת. ולקחת את זה... מי אמר שזה היה קצר מדי? מדי לפי מי? לפי החוקים שנקבעו. לא נקבעו. לפי הקריטריונים. את יודעת מה? מישהו שם החליט, וזה לא בהכרח מישהו דתי, שכדי לכבד את המקום הזה צריך לבוא כך ולא אחרת. ואני חושב, ואני שואלת את עצמי מה היה קורה, לו, האם היינו יושבים כאן, שזה היה באוסטרליה, ובבית המחוקקים, או בכל מקום אחר, היו מגיעים אנשים שהם לא היו לבושים בצורה ראויה. מה זה צורה ראויה? בצורה לא, שנקבעה על ידי האמות מידה של אותו אבל מקום. זה בדיוק, אבל, זה אבל בדיוק, יש קריטריונים לאותו מקום. אבל הקריטריונים יכולים להיות פה, ואנחנו יכולים לדון עליהם, להתווכח איתם. כל הקונספט הזה שכך קבעו, או כך נראה, או כך עשו... ואנשים דתיים קבעו, אנשים דתיים קבעו... אני בכלל, אני לא מתייחס... אז בכלל לא קשור לך. אני לא מתייחס לסוגיה הדתית. אבל הבקשה... אני מסכימה איתך. לא קשור לך. הסוגיה היא לא דתית. אז זה בדיוק מה שאני אומרת. להגיד הדתה זה איזשהו סוג... סליחה, שנייה, תן לי לסיים. להגיד הדתה או להגיד חילון, זה איזשהו סוג של התקרבנות. זה להאשים מישהו שם למעלה, כי הוא קבע, דקה, תנו לי לסיים, קבע ככה, אמר ככה, וטבע את המשפטים האלה. ואני אומרת, בואו נרד למטה, בואו נרד לשטח, בואו נרד לעם, בואו נראה מה העם רוצה, מה העם בוחר, מה העם מרגיש, מי זה הרוב ומי זה לא הרוב. עכשיו, אנחנו רואים את... אני פוגשת מלא חיילות כל שבוע, אני מרצה במחנות צהל, אני פוגשת סטודנטיות, אני סיימתי עכשיו קורס קיימות, אז ישבתי עם אנשים. אנשים מבקשים באמת את הערכים שלהם, הם לא מבקשים את זה בצורה של כפייה, כמו שאמרתם, אם יש חוויה של כפייה, זה חוויה אישית של הנכפף הזה, של אותו אחד. אבל למה זה צריך לקרות? ואותו דבר, החוויה של הדתה, זה כאילו לשים אצבע מאשימה,
הוא לא עשה בסדר, הוא קבע חוקים כאלה. אני אומרת, תל אביב זה המרחב הכי חילוני. לא, אבל בוא נדבר. אבל בוא נגיד את השטח, מה השטח מבקש? איפה אתה מרגיש את הקיסום הזה? מה אנשים מבקשים? את ההשתלטות של המיעוט הדתי? אני לא רואה על הדתה. אני רואה שאנשים מבקשים רוח. מבקשים ממך. תקשיבי, מי שיודע איפה את נמצאת, מכיר את כתובתך ויגיע אלייך. אין שום סיבה ואין שום הצדקה ש... ההורים של כמויות תלמידים בלתי נגמרות, של אותם גרעינים תורניים שנכנסים לתוך מערכות החינוך ובתי הספר, ולוקחים מהמורים החילוניים את האחריות על לימודי זהות ועל לימודי יהדות ועל לימודי תרבות, מכיוון מה שזה... מה אתם לוקחים? מישהו נותן להם. לא, שנייה. אתה חבר מועצת עיריית תל אביב, אז אסתם... בבתי הספר בתל אביב... זה קורה. זה קורה? אז אתם מאפשרים את זה. לא, שנייה, זה לא אנחנו מאפשרים את זה. הדבר הראשון בתל אביב זה לאט לאט נפסק, מכיוון שאנחנו ראינו את זה קורה. אבל מי שמכניס את זה באופן אקטיבי, זה משרד החינוך שיש לו אג'נדה ברורה, דרך אגב מתקציב מעורבים שהולכים מצד אחד לגרעינים התורניים שנמצאים בקהילה ובשכונות. אנחנו עכשיו, זה דרך אגב, זה החלטה שאני הובלתי, הוצאנו לצורך עניין את הגרעינים התורניים שקשורים למנהלת הזהות היהודית מהמרכזים הקהילתיים בתל אביב. באמת? למה? מה אתם פוחדים? אני אסביר לכם מה אנחנו פוחדים. אנחנו חושבים שההגדרה של מהי זהות ומה הם חגים צריכה להיות רחבה. כל קבוצה יכולה להגדיר לעצמה, ולא ייתכן שעמותות חיצוניות יגדירו לעיריית תל אביב מהי אותם חגים ומהי אותם זהות יהודית. העירייה עצמה כתגוף אזרחי... אולי נכנסים לתוך הוואקום, לתוך איזשהו ריק תרבותי, חברתי, כלכלי אפילו. מישהו שלח אותם שם בתקציבים גדולים ממדינת ישראל, ממדינת ישראל ומאותם שרים שכרוכים בזה, לתוך תל אביב, דרך אגב, ספציפית, כיעד מוגדר. אוקיי, אורית, אני מנסה להבין מה הפחד. הילד שלך יגלה את הזהות היהודית שלו, שהוא יכיר את המסורת שלו, שהוא יכיר את ההיסטוריה שלו. רגע, אני מתנדב בארגון חושן שעוסק בזכויות להט"ב. האם את מרשה לי להיכנס לבית הספר של הילדים שלך ולדבר איתם על הומואים, לסביות, בי וטרנס? לגמרי לא. לגמרי לא. ממה את פוחדת שהם יגלו את הזהות שלהם? לא, אני מפחדת. אתה יודע מה? שאלה מצוינת. אז יפה מאוד. שאלה מצוינת. וזה בכלל לא שאלה דתית. לזה קראנו. זה בכלל לא שאלה דתית. כי הזהות שלהם היא לא הזהות הדתית שלהם, וגם לא הזהות היהודית שלהם. זה בדיוק העניין. אבל זה בדיוק מה שנפרץ. זה החוסר כבוד. כי כשאני הייתי ילדה שגדלתי בראשון לציון, הייתי מחויבת כל שבת בבוקר לראות את השכנה שלי בבגד ים, וגם אבא שלי שלח לבית הכנסת. אז עברתי דירה. לא עברתי דירה. נשארתי שם. אבל למה את לא מחויבת? אני כיבדתי אותה, היא ממשיכה, אני כיבדתי אותה, אני חושבת שאנחנו יורדים סטנדרטים במרחב, זה המרחב, המרחב שלנו הוא זה, הוא פשוט אבל המרחב שלנו מכבד האחד את השני. אבל את רוצה להיכנס לתוך בתי הספר של הילדים שלי, ואת לא מוכנה בשום פנים ואופן שאני אכנס לבתי הספר של הילדים שלך, מדוע? אבל השאלה, מה זה מרחב ציבורי? עם סופגניות שבאים לא קורה כלום, ואם תשאלי את ליצמן, אבל אם תשאלי את ליצמן מסופגניות קורה דברים נזקים גרועים מאוד. אין דיאלוג, וכרגע ראינו את זה. אין דיאלוג, אין לנו כרגע יכולת לתקשר. העניין הוא שאנחנו נכנסים לרזולוציות מגוחכות, ואני לא רוצה להיות שם. אני רוצה לומר שיש לנו כאן תורת שליחים. תורת השליחים בעיניי הם אותם הפרשנים של, ברומו של עולם, של דברי תורה ויהדות צרופה, והם יודעים את הדברים הנכונים, מה שטוב לבני אדם, וזו כל הבעיה. כי כאשר, ואני לא רוצה להתיימר, לכן אני אינני משתמשת באיכונים וסמלים שאינם שייכים לתרבות שאני רוצה לפתח ולייצר. אני לא יכולה לנהל איתך דיון, אני יכולה לנהל איתך דיון תרבותי וכן הלאה, אבל את לא תקבלי דבר וחצי דבר מדעותיי, ואני כנראה לא אקבל את דעותייך, משום שאת מפרשת דברים, אני תמיד נותנת את המשל איך נוצרת השליחות המעוותת. כאשר נותן מוסד הוראה שהוא יטפל אך ורק בבני אדם שגורבים גרביים שחורות. יושבת הפקידה, היא לא השליחה, היא צריכה לבוא במגע עם האנשים גורבי הגרביים השחורות, והיא אומרת, איך אני אדע? מה, אני אפשיט את כולם? לא נאה. לכן אני אתן שירות רק למי שגורב גרביים שחורות, אבל לובש חצאית או מכנסיים קצרים, ואז אוכל לראות ולא אצטרך להשפיל אותם או להביך אותם. נוצר חוק. נוצרה רגולציה חדשה, עכשיו גם מכנסיים וחצאיות. וככה לאט לאט העניין מדרדר, כפי שנעשה היום קיימת בעולם הדתי תחרות של מי יותר חריף, מדייק, מתחזק ונותן רגולציות שיגיעו אל המטרה שנחשבת בהם כמטרה נעלה. וככה אנחנו מגיעים לרשימה של חוקים. ורגולציות שהאדם אינו יכול לעמוד בהם. אנחנו לא מוכנים להיות שפוטים של התהליך המטורף הזה.
של ההחרדה, ההתחרדות, ההתחזקות, כל המילים היפות האלה, הציבור לא יכול לעמוד בהם. הוא יכול לנוע קצת, לא נעים לך, לא נוח לך. הנה, אני גברית, אז הם לא מסכימים. אוקיי, כי כל דבר אחר. לא, אני רוצה להגיד... הוא איננו פלורליסטי, הוא איננו דמוקרטי, כי אני מוכנה לקיים את כל מה שהיא... אני טוענת שאת לא שומעת את השטח. את לא שומעת מה באמת אנשים רוצים. והשטח הזה הוא זה שבחר את ההובלה. אני לא מדברת על ההנהגה, אני מדברת את ההובלה. ואת טוענת שהשטח טועה. אני לא מצלחתי. השטח אמר את זה. אנחנו נלוחצת ואנחנו כולנו רוצים... כולנו בסופו של דבר רוצים את חינוך ילדינו לפי מה שנראה לנו הכי טוב. את לא נוהגת כמו אני, כי את קמה בבוקר, את לא עושה אותו דבר. בתור נשים אנחנו רוצות את אותו דבר, רוצות זוגיות, רוצות הורות, רוצות קריירה, רוצות פרנסה. המבנה הפיזיולוגי שלך הוא כמו שלי הסכמה. לא, אני לא מסכימה. התנהלותך היומיומית מבוקר עד ערב לחלוטין שונה. אני מדברת על יותר מהדברים בדיון הזה. כן, קדימה. המיעוט. אז אני רוצה להתייחס לשתי הטענות שנשמעו פה, אחד מצדה של עירית. אני חושב שדרך אגב, מתפקידנו, לא משנה אם אנחנו רוב ומיעוט, זה לא העניין, זה לכבד את אורחות חייהם של אנשים אחרים. לא נכנס לאורחות חייהם של קבוצות באוכלוסייה, בדיוק כמו שאני מקווה שהם מכבדים את אורחות חיי. הבעיה היא באמת בתפיסה של האמת הצרופה ושל השליחות בתוך המרחבים שלא מוזמנים אליהם. אנחנו רואים את זה דרך אגב הרבה פעמים עם מסגרות של חב"ד, שלמרות שמבקשים מהם לצאת, למרות שמבקשים מהם להיות, לא לקחת חלק, למרות שאומרים להם ההימצאות שלכם פה היא לא נעימה או היא בקונפליקט עם המרחב שאליו אתם מגיעים, בסופו של דבר הם מתעקשים ומתעקשים ומתעקשים, למרות שהם יוצרים מרחב שהוא באמת לרעתה של היהדות ולרעתה של בעצם התפיסה של מרחב ציבורי פתוח ומאפשר לכולם. אורחות חייהם של החבדניקים, או של הדתיים הלאומיים, או של החרדים, או של החילונים. מיסיונרים. שנייה. אני רוצה לשאול אותך משהו. אני רואה כל הזמן על המסך ממול את הסרטים שמוקרנים. ואנחנו מדברים על קבוצה מאוד קטנה של 50, 60, 100 נשים רפורמיות שעושות פרובוקציה. מה זה פרובוקציה? דקה, תן לי לסיים. ונקראות נשות הכותל, נכון? אני חושב ראיתי דווקא גברים חרדים. שיש קבוצה של נשים למען הכותל, קבוצה שמונה 15,000 נשים שרוצות את הכותל באותו צביון ואותו קדושה כמו שהוא היה מימי קדם. אותם אני לא רואה פה על המסך. אלה שמראים באמת על האפליה שנעשית פה, על הבעיה שנעשית פה, למה את לא מראה את נשים למען הכותל? סליחה, את אותם נשים שמראה את הבעיה למען. בכנסת הזו מדבר פה. זה פוגע בהן. שנייה, זה פוגע בנו. בכנסת הזו, יש לי אנשים, אותם 40-50 נשים, לא, זה לא 40-50. פוגעות בי, בסדר, אבל פוגעות בך, בכנסת הזו, הדרך שדיברו על נשות הכותל, כנשים, כבני אדם, לא יתעלה על הדעת. כשרפורמים וקונסרבטיבים מדברים בבית את הזה, חברי כנסת קמים ויוצאים. זה לא התנהגות שרויה כלפי אף בן אדם, ודאי לא בין העם שלך ובין הציבור שאתה חלק ממנו. ההתנהלות הזאת וההתממות הזאת, הכותל מעולם לא היה מופרד דרך אגב, היסטורית הוא לא היה מופרד. יש תמונות מתחילת המאה הקודמת שרואים נשים וגברים שעומדים זה לצד זו בכותל, ואין שום דבר. הם לא מפסיקים להמציא. ואם אתה רוצה להיות הבית של העם היהודי, ולחב"ד יש שליחים בכל העולם, התפיסה של העם היהודי כולו, מרבית העם היהודי מספר כעובדה, לא נמצא במרחב של חב"ד. אריה דרעי אמר שהוא מוכן לוותר על היהדות הזאת. אם זאת יהדות, אז הוא מוותר עליה. הם לא מפסיקים להמציא. אבל היהדות היא של אריה דרעי, שלי בדיוק הוא של אריה דרעי, ועל זה אני נאבק. מירי, אני מנסה להבין. את אמרת מקודם, אנחנו מיעוט. בתור מיעוט, זה המון, המון הישגים יש למיעוט, שדווקא כן מצליח. קודם כל, ההישגים האלה לא התחילו היום. הם נקבעו בקום המדינה. וההישגים האלה, כביכול, שאת מציינת אותם, הם נקבעו כדי לכבד האחד את השני. אני עוד לא מדברת על החוק של ש"ס. איך זה לכבד? מה קרה כל השנים? זה אחד את השני, אבל השני לא מכבד את הראשון. כלומר, יש פה איזושהי היררכיה. יש פה היררכיה במי מכבד את מי.
באיזה דרך אני לא מכבדת את השני? באיזה דרך אני, שגדלתי בשור חילוני, וחיה במקום חילוני, אני אסביר לך, ועוסקת, ואני לא מדברת כרגע על פגיעה... א', אני הקשבתי יפה מאוד לפגיעה ברגשותיי, וגם לפגיעה ברגשותיי של החינוך של הילדים, אבל אני מדברת כרגע, אם לא מאפשרים לנשות הכותל להתפלל כדרכן, וגם להן יש דרך, וגם הן רוצות להגיע לכותל, לא רק נשים מסמינרים רוצות להגיע לכותל. הן לא מבקשות להתפלל כדרכו של העם. נכנסים לתוך בסיסי צה"ל. אבל נציגים של צה"ל. לא, גם אני יהודי. רגע, שנייה אחת. אבל רק נשים פוגע ברגשותיי. גיוס של צבא פוגע ברגשותיי. לא יכולים להיכנס לסמינרים של הבנות של חב"ד. כלומר, השליחים של חב"ד ייכנסו לבתי ספר חילונים, אבל נציגי צה"ל, נציגות צה"ל לצורך העניין, לא יכולות להיכנס לתוך הסמינרים של חב"ד. הן יכולות להציג לבנות אופציה של שירות צבאי כהלכתו? לא, הן לא יכולות. אז את מבינה? את מבינה שיש פה חוסר סימטריה. מיקי, אני לא נוכל להופיע בחב"ד ולהרצות לפני הקהל של השם נקודה. לממש את הזכויות שלכם, להשליט את הזכויות האלה במידה מסוימת על המרחב הציבורי, אבל לא לקבל על עצמך. אנחנו מצוינים בזה. אתם מצוינים בזה. אז תעשו אותה, תראו, אין שום בעיה. זה בסדר גמור. אנחנו לומדים. מי שמגיע עם קשן ותשוקה, ומבין שהוא רוצה להביא... והמון המון כסף. זו דעתך. זו עובדה. זו דעתך. אני במקרה מכירה את מפעל השליחות של חב"ד, ומכירה את השליחים, ומכירה באופן אישי גם לא מעט שליחים, ואם אתה רוצה להשים את זה על כסף, אני אומרת שיש שם מטרה. אני יודע כמה עולה תקציבים להקים בתי כנסת בכל של חב"ד, לא רק שלא, ליד הבית כנסת האשכנזי, ליד הבית כנסת הספרדי, ליד הבית כנסת הנוסף, יוקם בית כנסת ספציפי של חב"ד שישרת רק את הקהילה הזו, ומצידם גם שכל בתי כנסת המסורתיים שהיו בשכונה קודם ירוקים. יהודים בעולם בוחרים לשים את המשאבים הכלכליים שלהם עבור יהדות שנראית להם מיטבית, שנראית להם אמינה, שנראית להם נכונה. רפורמים, ואני לא רוצה לדבר עליהם, כי אני לא רוצה שתגרור אותי לדבר עליהם. אבל היא, אתה לא רוצה לאפשר לך את הדבר הזה. אבל היא, מירה שניאורסון, עוד רגע, כן. את רוצה לשמוע איך את פוגעת ברגשותיי, אז כשנשים שרות והן יוצאות, והגברים יוצאים ולא נותנים להם לשיר בצבא, שנשים רוצות להתגייס לאן שהן רוצות בצבא ולא נותנים להם, זה לפגוע ברגשות שלי. אם את שואלת אותי, תעתיקו, אני אומרת לך, צריך להעתיק. אבל לא הם מתנגדים לשירת נשים, ולא הם מתנגדים לשירות נשים בחילות קרביים. זה דווקא, שמענו ממה שנקרא, טובי בנינו. זה הצלחה שלהם, זה הצלחה של הזרמים הדתיים, זו הצלחה גדולה, הזרמים הדתיים פועלים, את לא מייחסת להם קצת יותר מדי כוח? הרי בסוף הרוב פה הוא רוב חילוני, הרוב ליברלי. הרוב לא חילוני, צאו מזה. אני דואגת, אני מודאגת, אני באמת, עכשיו יצאתי למתקפה, כי אני חשה מאוימת, אני לא רוב. נגמר הסיפור הזה. סטטיסטית, הציבור החילוני, החופשי, במדינת ישראל, הוא מיעוט. נגמר העידן הזה. אין ספק שזה הבסיס לכל הקיום של הדיון הזה. אנחנו פועלים... הפחד... האיום, ואני אומרת... אז אתם הצלחתם בחסות הפחד. את מאשימה אותנו בפחד שלך, במקום שתקחי אחריות, אני לוקחת את זה שאני מנסה. למה את מפחדת ממני? ארגון, משפחה חדשה, הוא מטפל ב100,000 משפחות, ידינו עוד נטויה, ואנחנו נפעל ונעשה הכל לפני שנרים ידיים. אבל אני נקראתי לדגל. גמרנו, אי אפשר יותר לשתוק. המצב מסוכן, מדינת ישראל הולכת אחורה, אנחנו רואים את זה בממצאים, בעוני שלנו, בחינוך שלנו. לא חייבים לעשות את זה דרך הכנסת, לא רץ על הכנסת. זה לא מעניין אותי המרחב הפוליטי, מעניין אותי המרחב הציבורי, ואני חוששת שאנחנו כן תחת איום, והם קמו ופעלו רק משום שהיו תחת איום. הרי אני לא צריכה להזכיר לה איך התחיל הבעל שם טוב, איך הכל התחיל, כמה קשה היה, כמה נרדפים הייתם, וזכיתם, פעלתם נכון, אני הולכת להעתיק. אז זהו. קיבלת לך מה, חצי דקה לך וחצי דקה לניתיקיצי. קודם כל, אני מתחברת לגמרי לפשן, לתשוקה שלך, לרצון שלך להוביל ולהניג, וגם אני, יש לי כזה פשן ותשוקה, ובדיוק אנחנו נמצאים בשבוע הזה, שלפני כמה מאות שנה, האדמו"ר הזקן בעל התניא השתחרר מהמאסר, וכל רצונו זה היה להוביל את עם ישראל ממהלך של גולה לגאולה,
וזה באמצעות א' אחת קטנה, א' של גילוי של השם אחד של אלוקים. זה המסר שאני רוצה להעביר לילדים שלי. עכשיו אני יורד בסוף לשליחה בתקשורת. זה הדרך שאני רוצה לחנך אותם. אני מבקשת שאף אחד לא יפגע לי בחינוך הילדים. גם הבן שלי ששירת בנחל החרדי, אני ביקשתי שחיילות לא יטפלו בו ולא יסמנו אותו, כי אני בחרתי לחנך אותו בחינוך נפרד. חצי דקה נשארה למיקי. בבקשה, מיקי. מילת המפתח שהשתמש בה עכשיו, וגם אני רוצה אותה לעצמי ולילדיי ולמשפחתי ולחברה שלי, בחירה. מהמרחב שמונע ממני את זכות הבחירה, ההכנסה של גורמים פוליטיים, דתיים, לתוך מערכות החינוך, לתוך מערכות הצבא, בצורה כוחנית, כספית, נגד הרצון שלנו, הורים פונים אליי יום יום נגד הסיפור הזה. ויותר מזה, גם במרחב הציבורי, יום כיפור האחרון ראינו את האוהלים העצומים של חב"ד בלב שכונות חילוניות. השאירו בתי כנסת ריקים. כמה אסירי תודה. אף אחד לא אסיר. אנחנו לא יכולים לפתוח את זה לדיון מחדש. אסיר, לא אסירים. מיקי גיצין, מירי שניאורסון, עורכת הדין עירית רוזנבלום, תודה רבה לשלושתכם. אז אנחנו חותמים את הקו הפתוח שלנו להיום. תודה לרפאל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים. קו פתוח גם השבוע הבא, כרגיל.